מאיר מקבל, נשאר של חזיזה שמעביר את זה וזה מגיע אליו שוב, חזיזה בשמאל, איזה כדור! איזה שער! לא צריך להגיד כלום, פשוט לקום על הרגליים ולמחוא כפיים לדולב חזיזה. חזיזה עם הכדור קדימה, מגיע לדוניו, שרי עכשיו מצרף את אצילי, זו ההסתברות של מכבי חיפה לחולל מהפך, אצילי ברגל שמאל! תיקול מצוין ברגע האחרון וסתם הרשת! מוחמד אבו פאני מראה לנו יכולות שאנחנו לא מכירים שיש לו. מכבי תל אביב עוד לא התארגנה עם החוקים, מי בפנה שער גדול של אבו פאני שנבע ישירות בחוסר התארגנות אחרי חיוב. תשרי כובש!